אני צריכה לזכור... להוריד את הכלב. להוריד את הזבל. לקחת בגדים לתופרת. להתקשר לחברים, להתנהג יפה לאמא. לקפוץ ללימודים, ללמוד המבחן בסטטיסטיקה. להדפיס את הלוח מבחנים. לצלצל הכי הגדול, לצלצל הכי הקטן. לצעוק על בעל הדירה. קשר לשיפוצניק ולצרוך עליו שעשה חרה של עבודה. לקחת גלולה. לעשות גבות, גלח רגליים. שייף ציפורניים. לארגן יותר מ-40 זוגות נעליים שזורקות אצלי בבית. מאוד, מאוד. להכריח את עצמך לעשות ספורט. לצלם תמונות חדשות לפייסבוק. לשלוח מיילים, טלפונים, פגישות. לקנות שמלה לחתונה. לשים שעון מעורר לפני שאני הולכת לישון. וגם לקראת שוב שמלה, כי חייבים. וגלולה.